זה בבית, נחנק פה בינתיים שמר תל אביב זה וייב בינתיים, אז הייפ אף לא עושה את הכל לשב, פה יולד כמו שכתב הרב הבא אמר לי, יש בואו ובואו, אני לא זז וזמן טס בסוף הם יבואו, ולדה זה זמן הסרי נסה להחזיק, להצחיק, אז מדמימים איזה טריק מהסליק, כי מי יוחד פה רב אסלי מה שלא יהיה עד הראשון צריך צ'ק בבוקר במשרד בלילות מרגיש דרק קופץ על הקהל באולם הכי ריק כן תודה ללהקה עוד מעט נגיש סטייק וכמה שרציתי אז לא וריספק זה יום הכי טוב לשלוט בפידבק הרווחתי רק לדאוג לצעוק הכי דנק עד שניסיתי לעזוב לסמוך ולימבק רצית עולם שלם ניסית לעוף אבל אדם מבין שהוא רק אדם אז הוא פורס כנפיים ובלילות חולם לעוף לחלל אבל אדם מבין שהוא רק אדם אז הוא פורס כנפיים זה התחיל את זה הדבש הפך לו להרגש כל פיפסו כל היי גיא ירגיש לי כמו היי דש תמתם בחסר לא ברור אם אני רפר או סגן באבטש טו ביזי כדי להנות, טו ביזי כדי לענות גם פיזית הייתי דיזי, טו דיזי כדי לעמוד גם רופאים פסיכולוגים, עורכי דינים ומאומות גם אני והיא בדיסים הולכים על הבעונות יום אחד בהיר אתה כבר לא הכי צעיר אתה הופך את זה לשיר והעולם שלך מתהפך יוצא לקצת אוויר או סתם לקנות שם פה בעיר ויש לך סמסונג בנחיר ומתעקשים שתחייך לאן שאתה לא הולך יש בן זונה שמתאכזב וככל שאני יותר לא עומד לשמור לי על הלב מבחינתם הפכתי כל מה ששנאתי בסלב רצית עולם שלם ניסית לעוף אבל אדם מבין שהוא רק אדם אז הוא פורס כנפיים ובלילות חולם לעוף לחלל אבל אדם מבין שהוא רק אדם אז הוא פורס שנה של חלומות קרו בחודש אז עוד לא הבנתי זו ברכה או שזה עונש הם אמרו לי בוא תושיע גבר בת הבול ביובש אבל כל מה שרציתי אז זה חופש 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 לדאוג לעצמי לסגור את הכל הפנימי חופש משמח את הזה וההוא והיא יגידו עליי מה שהם חושבים על עצמם אבל זה לא בשליטתי אז יאללה ביי וואלה מה למה